שלום רב וברוכים הבאים, שמי ברק ואני ארכיאולוג מרשות העתיקות. אנחנו נמצאים כרגע ברחבת הכותל המערבי, בכניסה לאתר מנהרות הכותל. מתחתנו, ממש מתחתנו, מתרחש פרויקט ייחודי שמשותף לרשות העתיקות ולקרן למורשת הכותל המערבי. חפירה ארכיאולוגית שחושפת את העבר הקדום והמפואר של ירושלים. מטרת החפירה היא להנגיש מסלולים נוספים לתיירים ולראות יותר ויותר דברים כאן באתר המנהרות. אנחנו נמצאים כעת בלובי הכניסה למנהרות, שממש מתחתנו מתרחשות החפירות בזמן שאנחנו מדברים. הבניין שבו אנחנו נמצאים נקרא בית שטראוס. הוא מכונה על שם הנדבן נתן שטראוס, שבתחילת המאה ה-20 קנה את המבנה שנמצא מעלינו והקים בו בית תמחוי ליהודים שהגיעו להתפלל בכותל המערבי. בשנת 2014 שופץ והורחב המבנה. עם השיפוץ והרחבה שלו החלה כאן חפירה ארכיאולוגית מאוד מסיבית בניהולם של דוקטור פטר גנדלמן ואורטל חלף. במהלך החפירה הם מצאו ממצאים רבים ומרשימים שאותם אנחנו כרגע נראה. אנחנו ניכנס למרפסת התצפית על החפירה, והדבר הראשון שבאמת שאנחנו רואים כאן זה מבנה מרשים, מבנה ציבור מרשים וגדול שנבנה לפני 1600 שנה בתקופה הביזנטית והאומאית. בתוך המבנה הזה אנחנו רואים שמשולבות אבנים שבעצם היו במקור במבנים קדומים יותר. האבן הזאת זאת כותרת, היא עמדה בראש של עמוד שהיה חלק ממבנה לפני 2000 שנה, מתקופת בית המקדש השני, התקופה הרומית הקדומה. הכותרת הזאת שאנחנו מכנים אותה כותרת קורינתית, עשויה ומורכבת מעלים ופרחים וזרים מתפרצים שאותם אנחנו רואים כאן. היא נמצאה כאן במבנה בחפירה. עכשיו בואו איתי ובעצם אנחנו ניכנס לתוך החפירה, לאזור שהוא יותר סגור לקהל, ושם מתבצעת החפירה בפועל. במהלך החפירה אנחנו מוצאים ממצאים רבים ומגוונים שבאמת מלמדים אותנו איך אנשים בעת העתיקה, במהלך כל התקופות וההיסטוריה, חיו, מה הם אכלו, עם מי הם סחרו, איזה דברים היו להם בבית, איזה סוג כלים הם השתמשו בהם, ובעצם כל החיים שלהם נחשפים כאן אצלנו. כמו שאמרנו, הדבר הראשון שרואים זה באמת מבנה מרשים, מבנה ציבורי. האזור הזה כבר מהעת העתיקה היה מוקדש לציבור. הייתה פה פחות בנייה פרטית והשתמשו בו לכל מיני מבנים, למבני דת, מבני שוק. יש פה רחוב רומי מרשים שנחשף בחפירות רשות העתיקות לפני כמה שנים, וגם המבנה הזה. אני נמצא כרגע בפתח של המבנה. אנחנו רואים פה באמת את אבן הסף וגם את השקע שלתוכו הוכנס ציר הדלת שנפתחה ונסגרה בזמן שהמבנה הזה פעל. אחד הדברים שאנחנו רואים במבנה זה שהוא עבר כל מיני שיפוצים. השימוש המקורי שלו לא נשאר. אנחנו רואים פה שבאיזשהו שלב הניחו שכבה של טיח. השכבה הזאת היא לא מקורית, היא נוספה 600 שנים בתקופה העבאסית, שהיא התקופה האסלאמית הקדומה, ובעצם האנשים שהמשיכו להשתמש במבנה הניחו אותה. עוד דבר שהם עשו, הם גם בנו תמיכות חדשות וקורות חדשות למבנה. הדבר הזה נמשך גם היום. החפירה הזאת היא מאוד מורכבת ומאוד ייחודית. הקרן למורשת הכותל ממשיכה לבצע פעולות בינוי ותמיכה לשמירה על ביטחון המבקרים והעובדים כאן באתר. בעצם אנחנו משלבים כאן גם פעולות פיתוח ובינוי וגם את החשיפה והחפירה
ארכיאולוגית. מה יש כאן מעלינו? ומשהו מאוד מעניין, אנחנו נמצאים כרגע באזור שהוא לא רק מתחת הלובי, אלא גם מתחת השירותים של הכותל. לא יודע אם רואים, אבל יש את כל הצינורות השחורים מעליי, אלה צינורות הניקוז של הכותל. כמובן הצינורות האלה לא מטפטפים והכל בסדר, הכל יבש ומאוד סבבה פה. המבנה המקורי הזה רוצף ברצפה של פסיפס לבן, כמו שאנחנו רואים כאן, והאנשים שבנו אותו, הם רצו מאוד לשמור על היציבות שלו. היציבות של היסודות הייתה מאוד חשובה לבנאים ולאנשים שהשתמשו בו על מנת שלא יתמוטט. אחד הדברים שהם עשו הוא בנייה של המבנה על סלע האם. זה בעצם הסלע המקורי של ירושלים. הסלע הזה נחצב ועליו הושתת הפסיפס והמבנה. כמו שאמרנו, אנחנו רואים פה גם עדויות לסתימה מאוחרת. באו אחר כך אנשים במהלך החיים של המבנה ובעצם סתמו את הפתח, בנו פה קיר, זה לא קיר מקורי, מעין חלוקה, בעצם חילקו פה את כל החלל האדיר הזה לחדרים שבעצם היו להם שימושים אחרים. אחד הדברים המעניינים שנמצאו בחפירה הקודמת לזו שלנו, זו שבר של כתובת בלטינית שמזכירה פקיד רם דרג שהיה פה לפני 2000 שנה בתקופה הרומית הקדומה, קצת לפני חורבן בית המקדש השני. הכתובת הזאת פורקה, מה שכמובן אומר לנו שמי שבנה את המבנה הזה לא ראה חשיבות גדולה בכתובת ולא הייתה לו בעיה לפרק אותה. היחס כלפי מבנים וכלפי כל מיני דברים משתנה לאורך השנים. לאנשים שהקימו את הכתובת הזאת היא הייתה מאוד חשובה. לאחר מאות שנים האוכלוסייה כאן התחלפה והכתובת הזאת פורקה ובעצם שולבה במבנה הזה. ובעצם לא היה להם את אותו יחס. במהלך העבודה כאן עם מכינות קדם צבאיות, החלטנו לפרק את חלק מרצפת הפסיפס ולחשוף את השרידים הקדומים של המבנה הזה. לראות בעצם איך חיו האנשים שחיו ופעלו כאן לפני שהמבנה הציבורי הזה הוקם. ובעצם גילינו כאן הפתעה, מערכת חצובה. עכשיו אני רוצה רק להסב את תשומת לבכם למשהו אחד. הקו של החציבה בעצם הוא מוסט כ-35 מעלות מהקו של הבניין. הדבר הזה מלמד אותנו שהחציבה הזאת מאוד קדומה. איך אנחנו יודעים את זה? לפני כ-2000 שנה שהורדוס הרחיב את בית המקדש ובעצם בנה את ירושלים מחדש, השתנה המתאר של הרחובות, הרשת של הרחובות השתנתה והזיזו אותה. בעוד שהמבנה הזה מתאים למבנה הרחובות מלפני 2000 שנה ועד היום, החציבה הזאת היא בעצם חציבה שהמתאר שלה מתאים לקווים הקדומים של הבניינים הקדומים שאנחנו מכירים אותו. זאת הייתה הפתעה מאוד גדולה למצוא אותה. אני זוכר את היום שבו מצאו, אחת מהאנשים שעבדו פה אמרה לי שהיא מרגישה שכבה מאוד קשה. ואני אמרתי לה, טוב, זה בטח איזו שכבה של טיח, תנסי לעבור דרכה, נראה מה קורה פה. לאחר כמה זמן, בשיחה שהייתה לי עם תהילה סדיאל, שהיא שותפתי לניהול החפירה, בעצם גילינו וראינו שמדובר בסלע אם. בהתחלה זה היה מאוד מאכזב, כי המשמעות של הגעה לסלע אם היא שאין לנו בעצם יותר שרידים קדומים. המחשבה הראשונית הייתה שהחפירה כאן באזור הזה הסתיימה. אבל לאחר מכן המשכנו טיפה לחפור ולנקות, וחבר צוות אחר, מיכאל צ'רנין, בעצם גילה שאנחנו רואים כאן פתח.
והמשכנו, ובעצם הייתה לנו פה הפתעה מאוד גדולה. אנחנו גילינו את כל החציבה הזאת, את כל החלל החצוב הזה, שהוא היה סתום ומלא באבנים מאוד גדולות. למה סתמו את החציבה ומתי חצבו אותה? את זה עכשיו נדבר ונדון. בעצם מה שאנחנו רואים פה זה מערכת מאוד מושקעת. אנחנו רואים פה כל מיני נישות, נישה מעוגלת, נישה מרובעת, וגם נישות משולשות קטנות ששימשו להנחה של נרות. היה פה מאוד חשוך. כמו שאנחנו רואים, הקירות פה הם טיפה בזווית. אם אנחנו לוקחים את הזווית של הדופן הזאת, המזרחית, ואת הזווית של הדופן המערבית, ובעצם אנחנו מחברים אותם, אולי אפשר לשחזר פה כימרון, בעצם גג עגול שהיה מעלינו, והאנשים שחיו ופעלו פה ובעצם עלו לבית המקדש, הם לא ראו את המערכת הזאת פתוחה, אלא היה מעליהם גג. לפני שניכנס ונמשיך לראות את המערכת, רק אמירה קטנה על איך אנשים, איך אומנים ובעלי מלאכה פעלו בעת העתיקה. פה אנחנו רואים כל מיני אבנים קטנות. האבנים האלה נמצאות במילוי שבעצם פילס את השטח ועליו הונח הפסיפס. בעצם מה שיש לנו כאן זו פסולת הסיטוט. האומן שהניח את הרצפה סיטט את האבנים הקטנות שאנחנו קוראים להם טסרות. כל האבנים שלא יצאו לו מוצלחות וכל הפסולת מהסיטוט הוא בעצם שפך פנימה והניח את הרצפה המאוד יפה הזאת מעליהם. כמו שאמרתי, עם החפירה, אנחנו גילינו כאן מדרגות ופתח. זה הוביל אותנו לחדר שחצוב כולו בסלע, מהתקרה ועד הרצפה. גם בחדר הזה אנחנו רואים סדרה של חציבות. יש כאן את החציבה המלבנית והמוארכת, אולי היא שימשה להחזיק מדף. ואנחנו גם רואים עדיין שרידים ועדות לסתימה המאוחרת של החציבה. בעצם באו כמה מאות שנים אחרי שחצבו פה, ואחרי שיותר לא השתמשו בחדר הזה, וסתמו אותו באבנים, על מנת לדאוג ליציבות של המבנה שמעלינו. בחציבה גם שמו פה עוד מדרגות לעוד חלל. החלל שפה בפנים עדיין לא נחפר. ובעצם אנחנו מחכים להמשיך ולחפור אותו ולגלות אילו עוד הפתעות יהיו לנו בפנים. אבל למה שימשה המערכת המורכבת הזאת? מערכת של 3 חדרים חצובים שהמיקום שלה כאן באמת בנדלן הנדיר הזה כל כך קרוב לבית המקדש ולהר הבית לפני 2000 שנה. אחת הסברות, הרעיונות היא שאולי אנשים פשוט חיו, היה פה מבנה תת-קרקעי. רעיון אחר היא שאולי החדר הזה שימש כמחסן או מזווה לבניין עילי, בניין שהיה מעלינו ולא שרד, ובעצם פורק או במהלך המרד וחורבן בית המקדש לפני 2000 שנה, או בתקופה מאוחרת יותר שנבנה המבנה המרשים והציבורי מעלינו כ-600 שנה לאחר מכן. סברה אחרת שגם הועלתה היא שאולי במהלך המצור על ירושלים לפני 2000 שנה והמרד כנגד הרומאים הסתתרו פה תושבי ירושלים יהודים כנגד הכיבוש הרומי על מנת שלא ימצאו אותם במהלך הפריצה של הכוחות לתוך העיר. עד כאן ראינו פה באמת תקופות מגוונות והמון ממצאים מרגשים ומרתקים מימי הביניים, מהתקופה הביזנטית, מתקופת בית המקדש השני. אנחנו ממשיכים פה, רשות העתיקות והקרן למורשת הכותל המערבי, את העבודה, ואני בטוח שאתם תמשיכו ותלוו אותנו עם ההתקדמות של החפירה והמשך המציאות המאוד מעניינות כאן. תודה רבה.